שלום לכולם, ימים שקטים לכולנו. תודה שאתם צופים בסרטון שלי. אני לא יודעת איפה אתם צופים, יכול להיות ביוטיוב, יכול להיות הגעתם אליו דרך האתר שלי, ויכול להיות ברשתות חברתיות. אני עוד לא סגורה אם אני הולכת לפרסם את הסרטון הזה ברשתות חברתיות. אז אני קריסטינה, אני צלמת ניובורן ובעלת סטודיו במעלות תרשיחא. יש לי סטודיו עם ממ"ד, אז אתם מוזמנים להגיע. בואו נדבר רגע איך בוחרים צלמת ניובורן. למה אני אומרת צלמת? כי רוב הצלמות ניובורן שאני מכירה עם צלמות, כן, יש גם גברים, בארץ פחות, אבל יש כמה. אני עדיין אדבר בלשון נקבה, תסלחו לי כל הגברים, אם אתם צופים בסרטון הזה. אז ככה, כאשר אתם בוחרות ספה, לקוחות יקרות, אתם עושות סקר שוק, אתם בודקות את האיכות של הספה, את האיכות של החנות, את השירות לקוחות וכל דבר שקשור בחוויית הלקוח, כאשר אנחנו מוציאים המון כסף בתור לקוחות. כאשר אתן בוחרות צלמת ניובורן, מה אתן בודקות? אתן מחפשות בדרך כלל בקבוצות פייסבוק המלצה, ואז מסתכלות על התמונות, תמונות יפות, יופי. אבל מאוד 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 חשוב לבדוק עם הצלמת אם היא למדה קורס ייעודי לצילומי ניובורן. זה מאוד חשוב. פז'אוסטה. ובבקשה אל תוותרו לשלב הזה. אל תוותרו, זה חשוב, כי אני רואה, נהיה נפוץ לקרוא, צלמים פתאום קוראים לעצמם צלמי ניובורן, אבל הם לא. אני נכנסת ואני רואה אצלם בפייסבוק, הם לא צלמי ניובורן. הם לא למדו ורואים את זה לפי העבודות. אבל לא אכפת לי איזה תמונות אתם תקבלו. כי היופי הוא בעיני מתבונן, ויכול להיות מה שלי נראה יפה, לכם נראה לא יפה, ולהפך. אבל חשוב לי בטיחות של התינוק שלכם. מאוד מאוד חשוב לי הבטיחות של הרך הנולד הזה. צילומי ניובורן זה לא פשוט. יש בזה הרבה דברים שאנחנו מחממים את הילד, אנחנו מקפלים את הילד, אנחנו שמים אותם בכל מיני פוזות שהן לא ברורות. והרבה פעמים אצלי בסשנים אמהות שאלות, האם זה בסדר? האם לא כואב לו? האם והאם? עכשיו, אני למדתי, חוץ מצילומי ניובורן, אני גם למדתי דולה לאחר לידה, ויש לי חברה שאחות טיפת חלב שאני מתייעצת איתה. וזה לא רק אני, גם צלמות ניובורן אחרות שהן מקצועיות, הן גם עושות את זה. הן, מעבר שהן למדו צילום ניובורן, הן גם תמיד בודקות את עצמם, הן בודקות שהן לא עושות נזק. ואני אגיד לכם עוד יותר. לא יכול להיות מצב שקרה משהו לתינוק שלכם בצילומי ניובורן. פשוט לא יכול להיות. לא יכול להיות שהוא קצת החליק, לא יכול להיות שהוא נסרט, או שום דבר אחר. חס ושלום. צלם ניובורן מקצועי יכול להבטיח בטיחות לתינוק שלכם ב100%. אין דבר כזה אוי קרה לי, או אוי לפעמים קורה. זה לא קורה, נקודה. אז כאשר אתם בוחרות צלמת ניובורן, דבר ראשון מה שאתם עושות, אתם שואלות אותם איפה היא למדה, ואם יש לה תעודה. ולא, לא מעניין אתכם איפה היא למדה, מעניין אתכם אם היא למדה. זה חשוב מאוד. זה יותר חשוב אני לא יודעת, מאיפה תצטלמו, בבית או בסטודיו, או אם צלמת הזאת מצלמת יומיים, או אם מצלמת 5 שנים. זה ממש ממש לא חשוב. מה שחשוב לי, שתבדקו איתה, אם היא למדה חוקי בטיחות. זה אין יותר חשוב מזה בסשן ניובורן. קודם כל, חימום יתר זה מסוכן מאוד. קירור זה עדיף מחימום, אבל מסוכן גם. צלמות שלא יודעות לעשות פוזינג יכולות לעשות נזק לתינוק. צלמות שלא חושבות לפני שצריך לשים משקולת בתוך סלסלה כי התינוק יכול להתהפך. צלמות שהציוד שלהם לא נקי. צלמות שלא בודקות את הסטודיו לפני ואת כל הפריטים שהן הולכות להשתמש, שלא נכנס שם איזשהו זחל. אני לא יודעת, אתם יודעים, לפעמים נכנס לנו לבית ולסטודיו עכבישים וכל מיני דברים כאלה שאנחנו לא אוהבות. כל זה אני אישית בודקת. אני עוברת על כל הציוד, אני שוטפת רצפה, מטאטה, בודקת שאף אחד לא נכנס לי לסטודיו, שאין לי שם איזה חרק או משהו כזה שיכול לגעת בתינוק. וכמובן, כל דבר שהוא מסוכן, שיכול לשרוט,
אפילו לעבוד עם השעון. אתם יודעים שאסור לעבוד עם השעון וטבעות? אני אגיד לכם יותר מזה, אני לא לובשת חולצות מכופתרות נגיד לסשנים של ניובורן. אני משתדלת ללבוש טישרט חלקה ונקייה, שאם את תרגיש בטוחה שמי שמחזיקה את התינוק שלה שהיא נראית טוב, שהחולצה שלה נקייה, שלא שטפתי את הרצפה עם החולצה לפני זה. בחיים לא תראו עליי טבעות או שעונים או צמיד. כל מה שיכול להזיק לתינוק, גם אם בפיצי משהו קטן, אסור. קודם כל, אני כצלמת ניובורן אחראית על בטיחות של הילד שלכם. אתם צריכים להגיע עם ילד בריא, שלם, ולחזור מהסטודיו עם ילד ועם תמונות יפות, וכמובן עם חוויה. ועכשיו אני פונה לצלמים שלא למדו צילומי ניובורן, והם יכול להיות צלמים הכי טובים ומקצועיים בעולם. בבקשה ממכם, זה קורסים קצרים, אפשר למצוא בכל מיני מקומות או ללמוד מצלמות פרטיות. תעשו את זה. אל תקראו לעצמכם צילומי ניובורן בלי שאתם באמת צלמים של ניובורן. כי ניובורן זה, אתם יודעים, ניובורן זה לא גיל שנה אפילו שהוא כבר יודע לזוז, וכן לפעמים בסשן נופל משהו או לא יודעת מחליק בקטנה. לניובורן אסור שיקרה אפילו רבע מהמחשבה שיש לנו בראש שיכול לקרות. אסור, אסור, אסור. תודה רבה שהקשבתם עד הסוף, ואני מקווה שהסברתי את עצמי, וצלמים לא להיפגע, זה לטובתנו ולטובת הלקוחות